חתונות. שב ישראל, שב ישראל. שב ישראל. קודם כל אתה רוצה למסור את זה מסר הביתה, כי אתה חודש שלו לא בבית, אחותך היא ילדה, אתה הפכת לדוד, אז בואו רגע לפני שאני מכניס לאולפן שלנו, נצא לפרסומות ואז נכניס את האורח הבא שלי, למי תרצה מה לאחל מכאן, מלוס אנג'לס לישראל? 40 שניות לפני, אוקיי, אתה אומר לי, ליקו, הנה עוד 10 שניות, אני עוצר פה, נכנס באותות. מה, עשו חתמות עכשיו, זהו, נגמר. החלק הבא זה החלק בחותם, אני מראיין את עידו עזרא מהרדיו, מראיין את שבי, קורא לכולם יחד עם שבי לעמוד מאחוריו, אנחנו נעשה את הביצוע של חיים אלארן ונתפרד לשלום. עכשיו אתה וזה, בוא, כנס דודי, כנס לשם רגע, תעצור את הצילום. יכול להתחיל גם כן, כשאתה מסריט אתה יכול לתת כמה זוויות. רצינו, אנחנו משתי מצלמות גדולות עכשיו, זה יותר קשה. תגידו לי מה לעשות, איפה לעמוד. אתה רוצה משהו ב-CD הזה? דווקא עכשיו זה יהיה קשה. לא, שיסלון, אני תעמוד, אעשה איתך תסתכל רעיון, איפה שאתה עומד פחות או זצר, תיזהר ממנו. אוקיי. אני אשים בדודו אהרון. לא, אבל ב-CD הזה אתה רוצה משהו לשים? איפה את אשתי? שיר 8 שהוא עולה? רגע, חכה, זה הדיסקים הצהובים, כן, כן, אבל הוא עלה, אני מה ששמעתי פה עלה. בואי, תני לי יד ונלך. אז כמה זמן הייתה התוכנית היום? ארוכה מהרגיל. ארוכה. כמה זמן התוכנית הייתה? לא, שבי, תספר לו עליו. סתם. אל תגיד קיצורו, כן, לא, זה. טוב דבר לשם. אליי אותי, עד שגע, בוא. שבי, אל תספר על זה, אל תדבר על זה. בוא נעלה את 7 רגע, נראה. רציתי להגיד 2080 לכוכבית 2080. חייגו למנון אבל זה לא נשמע אמין שכאילו הם אומרים את זה שאנחנו אמרנו לזה. לא, זה בסדר, תוכנית פרומו. בסדר, אז עושים את זה. שבי, אני רוצה אבל שתצעק על עצמך, תהיה סכיזופרני. זה 7 או 8. תגיד את זה עצמך, תגיד את זה עוד פעם, אל תגיד את זה, אמרתי לך לא להגיד. כן. זה האות. חיקוי של דודו אהרון. אני משוגע, אתה לא מכיר אותי, אל תשגע אותי. אל תשגע אותי, שבי, אני יכול להיות איזה משוגע, אל תשגע אותי. לא, זה גדול. אתה תשלח לי קטעים. אתה מבין? בתוכנית, כן. כן, צריך תשלח לך לי את הפלטק של הדבר הזה. לא, אבל אתה צריך לערוך את זה אתה, אנחנו... בסדר, אתה עוד שלח לי את ה... כמה זמן יש לנו? 8 דקות גם כן? קח אותו. הדקה הגדולה של הפרק אתה צריך... סשה? היי, כמה זמן יש? מה, יש לי איזה שחווה? כן. כן? תודה. למה לא? איזה כיף זה פתאום, אמרו, אני פותח אחורה. קח קטע לתוכנית. רציתי למסור דש לדידי הררי ולירון אילן, שאני ממש מתגעגע אליהם ב-LA. קשה לי בלעדיכם. ירון, אתה חסר לי מאוד. תבוא, יש פה מלא בתי קזינו, נשמה. אנחנו מעביר. תכף אני אעשה לך פה בשידור חי משהו תרגיל חגיגי. איזה תגיד לך? תראה, אני משיב אותך פה עכשיו, אני אומר לך, תקשיב טוב, שבי. קרא אותו, אליקו, קרא אותו. בסדר עכשיו, תוציא ממנו הכל. כמה מאזינים עכשיו? 500,000 איש בישראל. ברור. רציני? יש לנו במוניטור? אין בעיה. שומעים מהמוניטור? לא, אני גם שבי, בוא נדבר רגע עכשיו, בוא. הרעיון הזה, איפה הוא נולד? למה? לא, עזוב אותה מאיפה הוא נולד. אז בוא נדבר על התוכנית. בוא תגיד מה הסיפור? אתה גם עברת, עזוב את הבית שלי, אתה גם עברת דבר קשה, להיות עם השישה החבר'ה האלה, ואני הייתי יום-יומיים, וראיתי גם שאתה... זה לא קל, ההתמודדות איתם לא הייתה קלה. נגיד כמה מילים יפות. תענוג. שבי, אתה בעצם... לנסוע עם 6 זמרים ים תיכונים ל-LA. לא, כן, לא סיפור פשוט. יש לך ביטוח חיים. כן. האם כשאתה חוזר הביתה לקחת טיפול צמוד של פסיכולוג? שומרי ראש. מי? סשה, כמה זמן? 3 דקות, אוקיי. יפיץ קוראת לך. סשה, אמור לדבר בהפקה? 3 דקות. תגיד לה שקט, לא לדבר. איפה מיכאל? מיכאל, בוא קח את ה-X3 מפה, לפני שאני אדרוך עליה בטעות. איך השידור עובר יפה?
עובר, פצצה, אני שומע את זה באייפון, מדהים. יופי. באמת מדהים. הוא שמע אותי, הוא ענה לי. מדהים. מעולה. כן, כן. אז מה אנחנו עושים עכשיו? כן, כן. אני חוזר אליך, שבי, ואז קורא לכולם להיכנס. אני אתחיל איתך כדי שבזמן שהוא מדבר. אין בעיה, יש לך פה, שזה לא היה בקלפין הנכון שלושה בכלל. ג'יגלים ברצף, לא סתם אתה זה עושים את זה פלטפורמה. ברקע, ואז אתה תוריד את הסלייד, אתה יכול לרוץ אוטומטי. לא, כשאתה מדבר לא, כאילו כזה, זה היה 3-2. לא לא משנה, השתמשתי בעמיקם בתור זה הצלם, עושה עבודה בסדר. לא חשוב, עזוב, בוא נשאר, לא. בוא נשאר על טמפרטורה, זה קצת פה, קצת לשם, ממש לא משנה. סליחה, אני אעזב לך מפה, אתה תשאר איתי פה. פה, דו. לא, זה היה מוזר. כן? כן. לא, זה כמה ספונטני, זמן? זה ספונטני, בואי, לא שב רגע, בואי, נשב לדבר. דקה ו-20 עוד מוכנים, אוקיי? דקה ו-20 שניות? כן. תגיד לנו 10 שניות שאנחנו נוריד מוזיקה. זה מה שהוא אמר, היה? שנייה, שבי, כמה הוא אמר פה? שבי, הוא רוצה לחזור אליי, ואז אני קורא כן. לך. שבי, כמה זמן יש לנו? דקה יש לנו עכשיו. פחות מדקה. אתה קודם מכניס אותם ואחרי זה שם? לא, מכניס את שבי, ואז קודם קוראים שם. לביאור, ואז בום. מבין? שישור לו הראש. בדיוק. רגע, אז כן. אני קורא לשבי? לא, אני אומר לך, עידו, אתה הולך תכין את כל הזמנים. לא, עכשיו. הוא יכול.